אוקיי. והנושא אישי, איך עובדים מלוכים באופניים. מת או הציגה לא עובדה, ועזר לי. הנה השאלות שצריך לענות עליהן, השאלה הראשונה. מתי המציאו את ההילוכים באופניים את האופניים וההילוכים? למה צריך את ההילוכים באופניים האלה? ולמה לא רואים אותי? איך עובדים הילוכים באופניים? וקצת מתמטיקה בהרבה. מה הקשר בין גודל גלגל וקצב דיבוש? למה מהירות? ואיך משפיעים ההילוכים על השאלה הקודמת? איך להמצל את ההילוכים על מנת לרכוב ביעילות? ודוגמה וסיכום בקצור. ואפשר להתחיל. זאת סקירה היסטורית. האופניים הראשונים נמצאו במאה ה-19. בתחילת המאה ה-20 היו כבר ההילוכים הראשונים. ההילוכים האלה פעלו בצורה מאוד שונה מהיום. בשביל לשנות את ההילוך, היה צריך לרדת מהאופניים, להפוך את הגלגל לכך שהגלגל שיניים הקטן יהיה או הגלגל שיניים גדול, ולתאים את השרשרת בחזרה. אבל היום יש הרבה סוגים של הילוכים באופניים. אבל בעבודה הזאת אנחנו נדבר על הילוכים שמבוססים על גלגל שיניים ושרשרת. טוב. אוקיי. אז למה צריך את ההילוכים באופניים? אנחנו רוצים בשביל שיהיה, לשפר את הרכיבה, שיהיה קל יותר לרכוב בירידות, לרכוב בהילוך גבוה, ולא להתאמץ יותר מדי בעליות, כן, לרכוב מהר בירידות ובישר, ולא להתאמץ יותר מדי בעליות. בעצם נרצה להפעיל יותר כזה, פחות כוח של השרירים. בשביל זה נרצה לדבש כמה שיותר מהר במישור, בירידות, בהילוך גבוה. בהילוך גבוה זה יותר, מי רוצה יותר גבוה, אבל יותר קשה לדבר כזה, כן. בעליות, בהילוך נמוך, מאמץ יותר קטן, ניתן לאפשר דיבוש מהיר בכל מצב, על ידי החלפת הילוך, רגע, מה זה? הילוכים בצורה מדהימה, אבל איך הדבר הזה עובד? אוקיי, איך עובדים הילוכים? לא היה כבר איך עובדים הילוכים באופניים? כן. אוקיי. עובדים הילוכים באופניים. כשהגלגל... שנייה, ככה. כשהגלגל שיניים גדול מסובב, גלגל שיניים קטן, כאילו הגדול מסובב דרך השרשרת את הקטן, אופניים עושים יותר מהר, אבל יותר קשה לדבש, ככה. זה הילוך גבוה. וכשזה הפוך, גלגל שיניים קטן מסובב גלגל שיניים גדול, לוקחים כמה שהוא... האופניים עושים יותר לאט, אבל יותר קל לדבש. אז איך עובדים הילוכים באופניים? עד כמה? אוקיי, אז כשאני מסובב את הגלגל שיניים, זה הקטן, זה בערך... שתי שליש סיבובים של הגלגל הגדול, הוא לא מסיים את הסיבוב. וכשאני מסובב את הגלגל הגדול, זה איזה 1.5 סיבובים של הגלגל הקטן. כך שכשאני מסובב את הגלגל הגדול, הגלגל שמחובר לגלגל הקטן, מסתובב יותר פעמים מאשר הגלגל הגדול, זה לא קבוע יותר. אוקיי. מה הקשר בין גודל גלגל לקצב דיבוש למהירות? אוקיי, השאלה. איזה מרחק עוברים האופניים שגלגל מסתובב פעם אחת? אוי, שנייה. אתם יכולים לסתובב את זה? לא, או שכן? רגע. שגלגל מסתובב פעם אחת? כמה עובר? אוקיי. זה עובר. המרחק שווה להיקף של הגלגל, הנה כאילו ההיקף של הגלגל. חלק של ה... הנה, אתם רואים את הארבר? פה. הנה הגלגל. זה ההיקף שלו. אז כשההיקף שלו פעם אחת מסתובב מפה, מסתובב הגלגל ופה,
זה, נו, מסתובב פעם אחת, ואם היקף הגלגל שלו 2 מטר, הוא נוסע 2 מטר. שאלה פעם. איך נחשב את היקף הגלגל? איך עושים את זה? איך מחשבים את היקף הגלגל שלה בשביל לענות על שאלה הקודמת וצוחה לכל איזה? איך אתם יודעים מישהו? לא יודע מי יודע, אוקיי. אוקיי. התשובה? היקף כל גלגל הוא 2πr, או d כפול פאי. r נקרא רדיוס ו-d נקרא קוטר, כמו בציור פה. רדיוס זה וזה. ופאי עוד מעט נראה. זה מה? דוגמאות לערך של פאי. שאלה, אבל מה זה פאי? פאי זה מספר שמתקבל כאשר מחלקים היקף של כל גלגל בקוטר שלו. פאי שווה רוב פעם, כל הפעמים מתחיל ב-3.14, אבל הוא ממשיך שם, ממשיך עוד מלא מספרים. אין סוף. מספרים. בקיצור. דוגמאות. הוכחה שזה תמיד שווה, מתחיל ב-3.14. אני לקחתי כוס פלסטיק בקוטר, מדדתי קוטר. 7 סנטימטר. קוטר, זה נו. קוטר זה היה... כן, קוטר זה היה, נו. הנה הגלגל, מקצה אחד לקצה השני. זה קוטר. היקף. 22 סנטימטר. אז ההיקף, אני חילקתי את ההיקף בשבע, והמספרים הראשונים שיצאו. הנה. זה. זה מתחיל, אופס, זה מתחיל בזה. וקערה. קערה יצא ככה. הקוטר שלו 11.7, והיקף 36.8. אז חילקתי 36.8 ב-11.7, ויצא 3.145. אלה המספרים הראשונים, כמובן, זה ממשיך עוד לאינסוף מספרים, אבל אלה המספרים הראשונים. ואחרון, לא יודע, לסתם ככה, זה כדור הארץ. אוקיי. קוטר של כדור הארץ הוא 12,742 קילומטר, והיקף 40,075 קילומטר. אוקיי. וכל זה, 40,075 קילומטר, לחלק ל-12,742 קילומטר, הפאי שלו, אלה המספרים הראשונים, 3.145. הוא כמו קערה, אולי. אבל זה המספרים הראשונים, זה ממשיך לאינסוף מספרים, כמו שאמרתי. ככה זה, פאי. אוקיי, ממשיכים. אוקיי. איך נחשב את המהירות? כאילו, איך נחשב את המהירות של הנסיעה? אוקיי. נניח שגלגל בגודל, נו, ההיקף שלו, 0.27.5, זה הקוטר של הגלגל באינג'ים, כל אינג' זה בערך 2.5 סנטימטר, שהוא מסתובב הגלגל 120 פעם בדקה, סלד. כן, ראשי תאיבות של... סלד זה היה סיבובים לדקה. באיזו מהירות נוסעים האופניים? הם נוסעים מהנו. זה. סיבוב אחד של גלגל, זה... זה החישוב של באיזו מהירות. סיבוב אחד של הגלגל, הוא 27.5 אינצ'ים. אז הנה, איפה העכבר? 27.5 אינץ' כפול פאי. נו, פאי, נו. זה ההיקף שלו, כן, זה הקוטר שלו, לא ההיקף. אז אני מכפיל את זה בפאי בשבילנו שיצא כיף, ומכפיל אותו ב-2.5 בשביל שזה יהיה לסנטימטרים, יותר נוח ככה. וזה שווה בערך 216 סנטימטר. או 2 מטר ונו, ו-16 סנטימטר. אוקיי. בדקה אחת, שהוא מסובב את זה, נו. בדקה אחת,
כשמסובבים את הפדלים באותה מהירות כמו פה, יוצא 260 מטר. אתה נוסע, 260 מטר. כן. כי כאילו, מה? אוי. למה הכלכל לא משתובב? אוקיי, 260 מטר. כאילו, כי כשאתה נוסע בדקה זה פי 60 יותר. אז הכפלתי את זה ב-60 ו... כן, הכפלתי ב-60. כן, נו. בשעה יוצא שזה 15.5 קילומטר, וכלומר המהירות היא 15.5 קילומטר לשעה, ממש. זה הבא? אוקיי. אז איך מחשבת מהירות? סיכום, הייתם חייבים, הלכת כול. אוקיי, סיכום. אם שימו בחוד של הדבשות, מסתובב פעם אחת. אוח, נו. אוקיי. אם סיבוב אחד של סיבוב פעם אחת את הגלגל, אנחנו מדבשים ב... סיבוב אחד של הדפשות, כאילו כשמסובבים פעם אחת את הדפשות, וזה מסובב פעם אחת את הגלגל, אז מדבשים ב-120 סלט, זה סלט, כן, ניסע 15.5 קמ"ש. אם ניסע 15.5 קמ"ש, ש... זאת אומרת, את החלק הזה, זה רק בשביל לבלבל. אז כשאתה מסובב פעם אחת את הדפשות ופעם אחת את הגלגל, מה הגודל של גלגל שיניים בכל מקום? יש לכם לחשוב קצת, נעזור את הסרטון אחר כך אם אין את זה. אוקיי, התשובה. אותו הדבר, פעם אחת אני מסובב גלגל שיניים אותו הדבר, גם הגלגל שיניים שמחובר בשרשרת מסובב אותו הדבר, אותו גלגל, אותו גודל. אותו מספר שיניים. מה תהיה המהירות אם הגלגל גלגל שיניים בדפשות גדול פי שתיים מהגלגל בדפשות, כאילו איפה שהם סובבים? בגלגל האחורי, פי שתיים מהגלגל האחורי, 120 סלט, זה כאילו, סיבובים לדקה. זה, הוא פי שתיים יותר. עכשיו עוסקן? אוקיי. תשובה 31 קמ"ש, כשהגלגל מסתובב פי 2 פעמים בדקה, כאילו, כשאני מסתובב חצי סיבוב בפדל בדפשות, בגלל שנו, זה יותר גדול פי 2, חצי סיבוב, הגלגל האחורי פעם אחת, אז אני נוסע פי 2, בגלל שאני מסתובב באותה מהירות, 120 סלט, אז אני מסתובב פי 2, אז פי 2, 15.5, זה 31, בגלל זה. אוי, למה זה קרה? שאלה, מה תהיה המהירות אם הגלגש, מוזר, מילה גלגש, בדפשות קטן פי שתיים מהגלגש בגלגל האחורי? כאילו, הוא קטן פי שתיים. עכשיו, אוקיי. תשובה, אוח, זה לא מופיע בצורה קולית, אוקיי. כמעט 8 קמ"ש, כי הגלגל הסתובב חצי מכמות הפעמים בדקה. כאילו, שתי סיבובים של הגלגל, הוא מסתובב, נו, פעם אחת. אז כשאני עושה את זה, זה חצי מ-15.5, אז נו, הגלנו אותו ל-8 כבר. אוקיי, אז איך משפיעים, אוף, נו, הילוכים על חישוב מהירות. זה היה, אוקיי. כדי לחשב את המהירות צריך לדעת. היקף גלגל, זה היקף של הגלגל, כן? כמה פעמים מדבשים בדקה? כמה פעמים אתה? סלט, כן, סלט, כן. כמה שיניים בגלגש בדפשות וכמה שיניים בכל גלגל, שיניים. ואז המהירות שווה היקף גלגל שמחלקים, כשגלגל, כשנו, היקף גלגל כפול מספר דיווחים, זה נו, זה כבר, נו, זה. זה איך שזה דבר זה, נו, אבל לא מדויק בגלל שאתה לא יודע כמה כל סיבוב אחד שווה, כן? אז ומספר שיניים מקדימה חלקי מספר שיניים בגלגל האחורי, זה כאילו שעושים את זה מקדימה, מקדימה זה איפה שהדבשות, כן? עלי, עלי שמחלקים את המקדימה למאחורה, שנייה. את המקדימה למאחורה, אז נו, יוצא כך ש... איך קוראים לו, נו.
כן. למשל, 2 לחלק ל... יש, נו, פי 2, 30 מקדימה, ו-15 מאחורה, אז את ה-30 לחלק ל-5 ל-2, אז כל, נו, סיבוב 1, וסיבוב 2 את האחורי. אז ככה אתה יודע כמה כל סיבוב שווה. אז כאן, שאתה, וככה אתה יודע כמה, מה המהירות? נראה לי זה ברור, אבל אני לא בטוח. אוקיי. כן, כשהיקף הגלגל כפול מספר דיבוש, הדיבושים בדקה זה כמה פעמים מסתובב הגלגל, וכמה כל סיבוב שווה, אבל אנחנו כאילו, כמה, כשכל סיבוב של הגלגל האחורי זה היקף הגלגל, אבל אנחנו לא יודעים כמה סיבובים של הגלגל הקדמי זה, זה סיבוב של הגלגל האחורי, אז כשאנחנו מחשבים מספר שיניים קדימה חלקי מספר שיניים מאחורה, כמו שאמרתי קודם, 30 זה, לא? אז ככה אנחנו יודעים כמה סיבובים שווה כל הסיבובים של ה... אנחנו יודעים כמה יש סיבובים פדלים, וכמה שווה כל סיבוב אחד של הפד... של ה... של ה... נו, של הדוושות, לסיבוב של הגלגלים האחוריים. אוקיי. אופה. דוגמה. קביעת סי מהירות באופניים בקנדה. וקישטה. בואו אני אשים את זה. טוב, פה. אוקיי. ב-16 במרץ 2013, בורט אטקינס, מוזר, רגע, לא רואים אותי, ניסה לקבוע את שיא העולם במהירות באופניים. אז 160 שיניים בגלגל הקדמי, איפה שיש שדושות, ו-15 שיניים בגלגל שיניים האחורי. אז ככה, שנינו. כל סיבוב אחד, אז כן, אוקיי. אז ככה. הנה סרטון של הברט אטקינס הזה. תראו אותו. רואים איזה גלגל שיניים ענקי יש לו מקדימה. זה אומר איזה מהירות. הוא לא מסובב מאוד מהר, זו מהירות מטורפת. בואו נתן את הספרינט. יופי. אז אנחנו לקח... אני לקחתי וחתכתי את החלק הכי מהיר שלו. פה. כן, וספרתי את הסיבובים של הגלגל. 11 סיבובים של הדוושות. ב-5 שניות. וכשיש 20 שיניים בגלגל שיניים קדמי, ו-15 באחורי, אז 20 לחלק ל-15 זה 8, אז כל סיבוב אחד של הגלגל שיניים זה 8 סיבובים של הגלגל האחורי, זה ממש מהר. בקיצור. אז אם 11 סיבובים של הדוושות ב-5 שניות, 11 פול 8, זה שווה. זה שווה 132 סיבובי דוושות בדקה, כאילו בדקה, 5 שניות כפול 60, זה 132 סיבובי דוושות בדקה, ו-1056 סיבובי גלגל בדקה, כאילו כפול 8. כך זה איש מהירות מטורפת יצא לו, ושווה, ובאנו, ו-1000 סיבובי גלגל בדקה, בגלל שזה כפול 8, כמו שאמרתי, ו-2100, 12 מטר בדקה, בגלל שהגלגל שלו בערך זה 2 מטר. אז זה כפול 2. וזה שווה 127 קמ"ש בחלק הכי גדול. בסרטון הוא הגיע ל-48 קמ"ש, הם אמרו, אבל אנחנו בחלק הזה הוא הגיע ל-127 קמ"ש. בקיצור, משוגע הבן אדם. אופה. אבל איך? שנייה. לא. איך נצל את ההילוכים על מנת לרכוב ביעילות? כזכור, אנחנו רוצים... אנחנו רוצים לדרבש תמיד כמה שיותר מהר, אבל אי אפשר לעשות את זה כל הזמן באותו הילוך, בגלל שיש עליות וירידות, נו. שתה, עליות וירידות האלה, נו. אתה לא יכול באותו, כי בעליות זה, מהירות גבוהה יותר, בעליות נמוכה יותר.
בירידות במישור נעשים הילוך גבוה, כמו שאמרתי, כמו שאמרנו קודם, ומקדם קטן מאחור, כך שנדבש ב-180 סלט או יותר בעליות, או בירידות, איך זה הלך? בירידות. כאילו 180 סיבובים בדקה בשביל שיהיה לנו יותר מהירות יותר טובה. ובעליות נושאים הילוך נמוך, גלגל שיניים קטן מקדימה וגלגל שיניים גדול מאחורה, כך שנדבש ב-60 סלט או יותר בערך, שיהיה סיבובים יותר מהיר. רואים פה יש איזה בן אדם שמסובב במהירות מטורפת, רואים שזה זה, הנה כלב שנוסע על אופניים, נפעיל יותר סיבולת לב ריאה, כמו שאמרו קודם, ופחות כוח שרירים. אוקיי, מה למדנו? להעניקו, דרך אגב. צריך, ונו, למה צריך את ההילוכים באופניים זה, ואיך הם עובדים, ומה זה פאי, ואיך לחשב את ההיקף של הגלגל, ואיך גלגלי שניים קשורים למהירות, איך לחשב את המהירות?